העולם זה ג'ונגל, כן, סבוך, עבוד, יש כל מיני בלגנים, צריך להתחשב באנשים, בדיבורים, במעשים, בעבודה, משפחה, קרובים, שכנים, מה לא, ג'ונגל, ואתה צריך לעבור בלי לפגע ובלי לפגוע, זה מסובך, לא? אבל כתוב שאלוהים עשה את האדם ישר, למה זה מסובך? כי המה ביקשו חשבונות רבים, מי זה המה? אדם בחבא. מה זה חשבונות רבים? אדם רוצה ללכת נגיד לאיזשהו מקום, מותר או אסור? אסור. אבל הוא אומר, אם אני אגיד להם אסור, הם ייפגעו, זה עושה לו קרן. הוא אומר, ואם אני לא אגיד להם, אני לא אבוא, אני אתעלם, יגידו, אתה מבזה אותם, אתה בכלל לא מגיב, כן? עוד. ואם אני אגיד ככה, נשלח להם רק מתנה, הם יעלבו, אנחנו ראינו אצלך, אתה לא בת אצלם. ומתחילים כל מיני דמיונות וכל מיני קרניים עד שהוא לא יכול לזוז. למה? כל מחשבה שהוא חושב הוא נתקע. והבן אדם הזה כבר לא יכול לזוז, כולו מלא חשבונות. הכל זה איך הוא יתחמק זה. בקיצור, הרבה אנשים עושים כל מיני פטנטים להתחמק שהקרניים לא יתקעו. אבל טיפשי, כל הקרניים האלה זה דמיון. בום בום, תשבור אותם. תלך ישר עם האלוקים. מה שמותר תגיד מותר, מה שאסור תגיד אסור. למי אתה עושה חשבון? הבורא אמר לי אסור. אתה רוצה שאני אעשה נגד הבורא? תגיד לי שאני אעשה נגד הבורא. תגיד. לא אמרתי לך. אז מה אתה רוצה ממני? מה אני אעשה? מה שהבורא אמר, אסור זה אסור. אם תראה לי שמותר, והשם אומר שמותר, אין לי בעיה. אבל אם השם אמר אסור, או אמר לי זה ספק וספק תתרחק, למה שאני אשמע לך אבל לא אשמע לו? אתה תסדר לי גן עדן? אתה יכול להבטיח לי גן עדן? לא. אתה יכול להבטיח לך גן עדן? לא. אז למה שאני אשמוך עליך? למה שאני אשמע עליך? יש בורא לעולם, אחד ויחיד. זה אני שומע לו. מסקנה רבותיי, אין שום בעיה לחזור בתשובה. תחליטו שאתם חוזרים בתשובה ותצאו לדרך. מרגע זה ימחקו לכם העוונות ותהיו רציניים באמת. אין לכם מה לחפש בחוץ. יש רק עבודת הבורא יתברך, לא באנו לשום דבר אחר, רק עבודת הבורא יתברך. ללמוד תורה, לקיים מצוות, לעשות מידות חסדים, להיות אנשים טובים, עם מידות טובות, מתוקנות, עם דרך ארץ, איזה כיף. מה הבעיה?